Vaksnia. Daj. כן, אני באה לפה הרבה. מגניב. לא מגניב בכלל. סתם מפחדת שמשהו יקרה פה כשאני לא פה. נגיד, יצרתי עם איזה מישהו? אחרי איזה שבועיים אני נפרד ממני? ולא יכולתי שלא להניח שזה בגלל שאני כזה לא יכולה לדבר איתו על חנה ארנס. ליל ארנס. מה, אז מה אתה עושה עכשיו? אני שיפוצניק בינתיים. מעריכים. סתם. טוב, לפחות בואי נשאר לשכב עליך. בסדר, נתחר. אתה יכול לבוא אליי?